בעזרת השם נראה תורה ד' בליקוטי מורן חלק שני. התורה נקראת ואת העורבים ציוויתי לכלכלך. הקדוש ברוך הוא ציווה על העורבים להביא אוכל אליהו הנביא. רבנו אומר, למה דווקא עורבים? למה דווקא הנס לאליהו הנביא נעשה על ידי עורבים? רבנו אומר שזה בחינת צדקה, כי בהתחלה כשמתחילים לתת צדקה אזי צריכים לשבר את האכזריות ולהפוך אותה לרחמנות, וזה עיקר עבודת הצדקה. כי מי שהוא רחמן בטבעו והוא נותן צדקה מחמת רחמנות שבטבעו, אין זה עבודה. כי יש גם כמה חיות שהם רחמנים בטבעם, רק עיקר העבודה, מה שהקדוש ברוך הוא חפץ בה, זה שאדם ישבר את האכזריות שבו ויהפוך אותה לרחמנות. וכך זה גם בצדקה. וכל מי שרוצה להתעורר על העבודה הזאת של צדקה, צריך ללכת בדרך הזאת, שבהתחלה יהיה לו קשה מאוד לתת את הצדקה, וצריך לשבור את המידות. אז העניין שמה שרבנו אומר פה, שצריך להתחזק מאוד בעניין של הצדקה, תכף נראה מה שזה עושה. אז רבנו לא מתכוון רק לצדקה כפשוטו של ממון, זה דבר ראשון, זה צדקה כפשוטו, כי כל אדם, כל אחד מאיתנו מאוד קשור עם הממון שלו, וזה טבע האדם, זה טבע העולם שאדם קשור עם הממון. יש הבדל, אדם אם יש לו 10,000 שקל בכיס, או אם יש לו 3 שקל בכיס, זה בכלל עולם אחר לגמרי. זה עולמות חדשים נבראים ב-10,000 שקל שיש בכיס. אז אתמול בערב היה שיחה של הרב ברלנד. אז הוא אמר שאדם צריך להגיע למצב שזה בכלל לא משנה אם יש לו עכשיו מיליון דולר או אם יש לו מינוס מיליון דולר. זה נקרא לצאת מתאוות ממון. לצאת מתאוות ממון זה שאדם זוכה להרגיש כזה ביטחון בהשגחה הפרטית של הקדוש ברוך הוא, שיודע שהקדוש ברוך הוא ייתן לו בין כה וכה את כל מה שהוא צריך. אבל זה כמובן צריך הרבה שנים לעבוד כדי להרגיש כזה ביטחון. הבעל שם טוב, והיו תלמידים של הבעל שם טוב כמו הנועם אלימלך, אז הם היו מאוד מאוד מקפידים שבלילה לא יישאר אצלהם ממון. לא משנה כמה כסף היה להם באותו יום, לפני השקיעה הם היו נותנים את כל הכסף שלהם לצדקה. למה? כי שמחר זה יום חדש, זה ברכה חדשה, הקדוש ברוך הוא בורא את העולם מחדש, אז הם היו כל כך, רוצים כל כך ללכת בדרך הזאתי, שכל יום, יום יום יעמס לנו האל ישועתנו סלע. כל יום יש את הברכה שלו. אז הם היו מקפידים מאוד שבלילה להישאר בלי ממון. וצריך לדעת, זה לא רק שהם יודעים שמחר, גם כשהם לא יודעים שמחר מאיפה הם יקבלו את הממון. אז בחסידות מקובל בשביעי של פסח, שהיה אתמול, לספר, לעשות סעודה לפני השקיעה, ולספר את סיפור הנסיעה של הבעל שם טוב לארץ ישראל. הבעל שם טוב ניסה להגיע, הוא לא הצליח להגיע, הוא ניסה להגיע. אז זה סיפור ידוע מאוד, שהבעל שם טוב היה בטורקיה, והוא הגיע לטורקיה 24 שעות לפני כניסת חג הפסח, לפני ליל הסדר. ולא היה להם שום דבר. לא היה להם ממון, ולא היה להם מצות, לא היה להם יין, שום דבר. והבעל שם טוב הלך בשחרית, ביום של ליל הסדר. הלך להתפלל בבית כנסת, והתפילה שלו לא בדיוק כמו שלנו, 25 דקות, גמרנו שחרית. הבעל שם טוב קצת טיפה מעריך יותר, בצהריים הוא גמר את הזה, הוא גמר עמידה, והוא נשאר בבית כנסת עכשיו ללמוד. ובינתיים מה שקרה, שהיה זוג שלא היה להם ילדים, שהם רדפו אחר הבעל שם טוב. כל פעם שהוא נסע ממקום למקום, כי הוא היה בדרך לארץ ישראל, אז הוא נסע ממקום למקום, וכל פעם הם הפסידו אותו. לא הצליחו, אחרי שהוא נסע, כמה שעות אחרי שהוא נסע הם הגיעו. והם השיגו אותו, שם זה היה בטורקיה, באיסטנבול. אז הם השיגו אותו בטורקיה, מתי הם הגיעו לשם? בבוקר בערב פסח. והם היו זוג עשיר מאוד, והביאו איתם את כל מה שצריך לחג, המצות ויין ועופות, את כל המאכלים, סידרו את כל הליל סדר, הוא היה בבית כנסת. והוא יודע שהוא הלך להתפלל, הוא יודע שאין כלום. אז
אז הרב אתמול הזכיר שהוא הגיע הביתה, אז הכל היה מסודר, הכל הליל סדר כבר היה מסודר. אז הוא אמר שהבעל שם טוב לא היה לו התפעלות, אפילו לא כחוט השערה. כאילו זה היה כבר לפני שהוא הלך לתפילה. אז אמר, זה הנקודה. זה הנקודה שהאדם זוכה לצאת מתאוות ממון, לצאת מתאוות ממון, זה מה, מה הכוונה? זה ביטחון בשם. זה אדם לא יכול לצאת מתאוות ממון אם אין לו ביטחון בשם. שהאדם זוכה לדעת שהקדוש ברוך הוא זן ומפרנס לכל ממיליון דולר ועד השקל. זה הכל, זה הכל בהשגחה פרטית. אבל רבנו אומר מה הדבר הראשון, העצה הראשונה, איך זוכים להגיע לזה. אז קודם כל ודאי שזו עבודה של הרבה זמן. זה לא קל להגיע לכזה ביטחון. אז הדבר הראשון רבנו אומר זה עניין של הצדקה. זה שאדם נותן מעצמו לאחרים. זה אז קודם כל צדקה זה כפשוטו, זה לתת צדקה בממון. אדם נותן מהממון שלו, אז הנתינה, היא קשה לאדם. מדוע? מכיוון שעד שלא זוכים להגיע למדרגת הבעל שם טוב, אז אנחנו מאוד קשורים עם הממון שלנו. אז כשאדם נותן צדקה מהממון שלו, אז זה שובר את כל המידות אצל האדם. אבל לא כל אחד יכול לתת צדקה בממון, כי לא לכל אחד יש ממון. אז הרבנו אומר שצדקה זה לא רק בממון, זה לאו דווקא בממון. זה לתת לשני דבר שקשה לך לתת. לפעמים, עכשיו מישהו בא לדבר איתך, ואתה בדיוק הכי עייף שבעולם, ואין לך שום, עכשיו אתה רק היית רוצה להיות בקצה השני של כדור הארץ, עלי בודד, אתה לא רוצה לדבר עם אף אחד, אבל עכשיו מישהו רוצה שאתה תדבר איתו. הוא רוצה ממך איזה חיזוק, איזה דיבור שתתייחס אליו, תאיר לו פנים, ואתה עכשיו לא רוצה להעיר פעיון לאף אחד, אתה רק רוצה להיכנס למיטה ולישון עכשיו 24 שעות. אז זה גם מבחינת צדקה, שאדם מתגבר על הקושי שלו ונותן לשני. וגם זה בעזרה גשמית, בעזרה רוחנית, לפעמים לחייך, זה גם כן צדקה. אז העניין של הצדקה זה בכלליות, זה מה שאדם מתגבר על התוואים שלו כדי לתת לזולת. זה נקרא צדקה. אז כפשוטו זה ממון, אבל כמו שאמרנו, לא רק בממון. אז הבן אומר, זה מאוד מאוד קשה. כי היצר הרע עובד על הנקודה הזאת, צריך לדעת שאחד מהכוחות הכי גדולים של היצר הרע זה לא לתת לשני. לא לתת לשני, כי מצד הטבע שלנו אנחנו מאוד מאוד אנוכים. אנחנו כל הזמן, זה ככה נולדנו. זה הטבע של האדם, שהאדם כל הזמן חושב על עצמו. והעבודה היא, זה לצאת מהמחשבה על עצמו, מהרצון שאני אקבל, אני, ולהתחיל לראות איך אני יכול לתת לזולת. וזו עבודה מאוד מאוד גדולה. נתינה לזולת זו עבודה מאוד גדולה. לכן הבן אומר, שאדם צריך לעבור הרבה מאוד קשיים להתגבר על התוואים שלו כדי לתת לזולת. ואדרבה, איפה שקשה, שם אדם צריך לעבוד על זה. איפה שקשה לך לתת, שם אדרבה, שם תיכנס בעבודה. זה, אם זה בעזרה נפשית, אם זה בעזרה גשמית, אם זה בצדקה, במה שלא יהיה. קשה לך לעשות את זה, אדרבה, כנס לעבודה ושם תיתן. אז אומר רבנו שהתועלת של הצדקה גדול מאוד מאוד. וזה צריך לדעת, זה יסוד מאוד מאוד עמוק. כל בריאת העולם עומדת על היסוד הזה. כל השפע יורד לעולם כשאדם נותן לזולת. כשאדם רוצה להמשיך השפעות ברוחניות, בגשמיות, אז איך הוא ממשיך את ההשפעות האלה? על ידי שהוא נותן לזולת. אתה תיתן עכשיו 100 שקל, תדע לך אתה מקבל עכשיו כבר 1,000 שקל. רק מה זה יגיע? כדי שאתה לא תראה, כדי בשביל הבחירה, אז כבר יגלגלו כל מיני סיבות. פתאום תקבל מדוד שלך מארצות הברית, שכבר 50 שנה לא דיברת איתו, פתאום ישלח לך 1,000 שקל. אז הנתינה שאדם נותן, זה פותח את כל השפע בכל העולמות. זה נקרא, יש עולם שנקרא עולם הגלגלים, ומעליו העולם המלאכים. אז המלאכים והגלגלים, הם מעבירים את השפע לעולם שלנו. אז איך מזיזים אותם? רבנו שואל, איך מניעים את כל העולמות האלה שימשיכו שפע לעולם על ידי שאדם נותן? אדם למשל, שאם אדם, הקדוש ברוך הוא ברך אותו שיהיה לו ממון, אם הוא רוצה שיהיה לו ברכה בממון, אז שייתן. כמה שיותר ייתן, ככה תהיה לו יותר ברכה. כמובן, כל דבר בשיקול דעת נכון. אבל העיקר זה לעבוד כל הזמן על הנקודה של הנתינה. אדם עובד על הנתינה, אז ירד לו שפע. אז שמעתי, לפני כמה ימים, שמעתי מהרב, שהוא אמר שהאדם רגיל לתת הרבה, אז משהו יגיד, יתקיים. אז הוא יכול לעשות ניסים. אדם שרגיל לתת הרבה, אז בפה שלו הוא יכול לעשות ניסים, ככה הוא אמר, בקלות.
ומדוע? מכיוון שהנתינה היא פותחת כזה השפעות שיורדות לעולם, והאדם שנותן, אז הוא אחראי עכשיו על ההשפעות האלה. אז הדבר הראשון זה מה שרבנו אומר. כל הברכה יורדת לעולם כשאדם נותן. ואם אנחנו רואים אנשים שיש להם שפע גדול, יש להם הרבה כסף, ואתה יודע שהם לא נותנים, אז תדע לך שאומנם יש להם הרבה כסף, אבל אין להם ברכה בכסף הזה. אין להם שום שמחה מהממון הזה. יש ממון, אדרבה, מי שיש לו ממון צריך לדעת. בגמרא, שמזכירים את המושג ממון, איך קוראים לזה? דמים. דמים זה דינים. כל פעם שאדם מקבל כסף, אז אתה יודעת, עכשיו יורדים לו גם דינים. מיד יש לו דינים בתוך זה. הרבה פעמים, האדם מקבל כסף, אבל לא יודע, והוא רחום מחפר עוון שם מה יקרה לו. פתאום הילד יהיה חולה, והאישה תטפס על הקירות, ויהיה לו פתאום בעיות בבית, וכן הלאה וכן הלאה. כל מיני בעיות. כי כסף זה דינים. אז מה, אז איך פותרים את הבעיה? אז הבן אומר, על ידי שאתה נותן צדקה, אתה הופך את הדינים שיש בממון לחסדים. וברגע שאדם נותן מהממון שלו, אז הוא הופך את הכסף הזה לכסף של ברכה, לכסף שיש בו חסדים. אז אם אנחנו רואים אנשים שמאוד מצליחים ויש להם הרבה כסף, אבל הם לא נותנים, אז תדע לך, אין להם ברכה בזה. יש להם, הבית שלהם מלא דינים. הוא מכניס עכשיו $1,000,000 הביתה, אם הוא היה אדם מה הוא מכניס הביתה, הוא היה מוציא את זה לרחובות והיה עושה מזה גשם ברחוב, רק להיפטר מזה. זה כסף, בפרט כסף שלא בא ביושר, אז זה בכלל, זה סכנת נפשות, הכסף שלא בא ביושר. אז זה מה שרבנו אומר. אז דבר ראשון, התועלת של הצדקה, שהצדקה ממשיכה שפע, והשפע הזה בא בדרך של ברכה. אז הוא ייתן שמחה והכל ילך לטובה. רק מה? כל פעם שאתה מקבל, מיד תיתן. לפני שאתה מתחיל להשתמש לעצמך, תראה איך לתת. מעשר, חומש, אם יש, זה טוב שאדם, אם אדם יכול לתת 20% מכל מה שהוא מקבל, זה באזו, שמה הברכה, בבחינה הזאת. זה דבר אחד. דבר שני, רבנו אומר שיש, כשהקימו את בית, את המשכן במדבר, שהקדוש ברוך הוא ציווה, אז החזל אומרים שהיו למתת מלאכות. למה? 39 מלאכות היו בבניית המשכן. ה-39 מלאכות שהיו במשכן, רבנו אומר, זה שורש של כל המלאכות. כל אדם שעושה משהו, לא משנה, הוא סנדלר, הוא נגר, הוא סוחר, כל עסק, כל עבודה שאדם עושה בעולם הזה, זה השתלשלות מה-39 מלאכות שהיו במשכן. אבל במשכן, שבנו את המשכן, אז הכל היה ברוח הקודש. ראו אורות גדולים מאוד שהקימו את המשכן. אנחנו עוסקים היום, בעבודות, מי רואה את מה שאלה שבנו את המשכן, בצלל, מי רואה את כל הבחינות הרוחניות האלה? אז רבנו אומר שאדם רגיל לתת צדקה, הוא מתחיל להרגיש את האור הרוחני שיש במלאכות שהוא עושה. כי כל עבודה שאדם עובד, ולא משנה, לא משנה במה אדם עובד, ברגע שאדם עובד, כל עבודה שאדם עובד, אז צריך פה שני תנאים. דבר אחד, שיעשה את זה ביושר, על פי ההלכה. שאדם תמיד צריך להשתדל לעשות את העבודה שלו על פי ההלכה, ודבר שני, תמיד לתת צדקה ממה שהוא מרוויח. אז הבן אומר, מלבד שהוא גם ממשיך השפעות טובות, אז הוא מתחיל להרגיש את הרוחניות שיש בתוך העבודה. אז היו סנדלרים, נגרים, בנאים, שכל העבודה שלהם זה היה כמו שהמקובלים מכוונים בכוונות. אז הם היו רואים שמות הוויה בתוך העבודה שלהם. וכמו מי זה היה הראשון שאנחנו יודעים, זה היה חנוך, שהיה תופר מנהלים, וכתוב שעל כל תפירה ותפירה היה מכוון כוונות, היה עושה ייחודים בכל תפירה ותפירה. אז כל אדם יכול להרגיש בתוך העבודות, לא משנה איפה אדם עובד במשרד, אדם עובד בחוץ, איפה שאדם עובד. ברגע שהוא רגיל, זה שני תנאים, לעשות את זה ביושר ולתת צדקה מזה, אז האדם יתחיל לראות את הקדוש ברוך הוא בתוך העבודה שלו. בתוך הדבר שהוא עושה, אז זה פתאום הופך להיות בכלל כוונות וייחודים. זה הכל שמות הוויה. פתאום הוא רואה שמות קדושים, הוא מתחיל להרגיש כזו קרבה לשם, דווקא מתוך העבודה. לכן יש צדיקים מאוד גדולים. תמיד היה, גם בתקופת התנאים, וגם בכל הדורות, היו צדיקים מאוד גדולים שהיו בעלי מלאכה. אז היה ידוע מהמקובלים הגדולים שהיו בדור האחרון, אז הם היו סנדלרים, נגרים, חייטים. לפני כמה זמן סיפר לי סבא שוורץ, שהיה בבני ברק, היה לו ידיד טוב, אז הוא היה חייט. אז
ישבנו באיזה אירוע, אז אנשים התחילו ללחוץ על, על הסבא שוורץ, התחילו ללחוץ עליו שיספר מתי הוא ראה לאחרונה את אליהו הנביא. אז, אז הוא אמר, אני לא ראיתי אף פעם את אליהו הנביא. אז אמרו לו, סבא, אתה כבר מבוגר, אתה, בגיל כזה זה לא יפה לו להגיד אמת, צריך להגיד אמת, בגיל כזה אתה כבר צריך להגיד את האמת. אז הוא אמר, לא, אף פעם לא ראיתי, אבל פעם אחת הייתי אצל החיית, ומפה כבר השתלשל הסיפור, איך הוא פגש את אליהו הנביא. אז זה סיפור אמיתי. אז החיית ראה את אליהו הנביא. לא רק ראה, הוא יכל להזמין אותו. אז איך הוא זכה לזה? מכיוון שהוא עשה את זה ביושר והיה נותן צדקה מהעבודה שלו, אז כל דבר ודבר הופך להיות דבר של קדושה. לא משנה מה אדם עושה, כל עבודה וכל מלאכה שאדם עושה, אז הוא מקדש אותה, וזה בחינת מלאכת המשכן. בן אומר שזה בחינת מלאכת המשכן. ואז ממשיכים את השפע, וזה נקרא שמורידים חסדים לעולם. על ידי זה, שאדם עושה את זה ביושר ונותן צדקה, וכמו שאמרנו, שצדקה זה לא עוד ממון, כל נתינה, כל דבר שאדם נותן, אז הוא ממשיך חסדים לעולם, ועל זה נאמר, רבנו אומר, ועל זה כתוב, עולם חסד ייבנה. שהעולם נבנה על ידי החסדים. אז רבנו אומר שכביכול, הקדוש ברוך הוא, כביכול הקדוש ברוך הוא לא יכול לברוא את העולם, לא יכול להמשיך טובות לעולם אם אנחנו לא מתעוררים. אם אנחנו מתעוררים, אז הקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא ממשיך חסדים לעולם. עכשיו, אז הימים האלה זה ימי ספירת העומר. ובימי ספירת העומר, אז נוהגים אבלות קצת. יש קצת אבלות, מה שלא מתחתנים ולא שומעים ניגונים בשביל ליהנות. וכל זה למה? מה הסיבה? אז ידוע, הגמרא אומרת שבתקופה הזאת, במשך 33 ימים, נפטרו במגפה 24,000 תלמידים של רבי עקיבא. כל התורה כולה. נשארו, אחרי כל זה, רבי עקיבא נשאר עם 5 תלמידים. אז החז"ל אומרים, מדוע, איך זה קרה ש-24,000 תלמידים נפטרו בתוך 33 ימים? איך זה קרה? אז הגמרא אומרת, מכיוון שלא כיבדו זה את זה בתורה. מה הכוונה לא כיבדו זה את זה בתורה? צריך לדעת, זה דור של תנאים. החז"ל אומרים שאנחנו לא נחשוב שהם, זה כמו שאנחנו מבינים, לא כיבדו. הם היו 6 מתכסים בשמיכה אחת. רק מה? הם לא מספיק שמו לב, לא מספיק היו רגישים לעזור אחד לשני בהתקדמות בלימוד התורה. זו הייתה הסיבה שכל כך הקפידו עליהם. אז העבודה של הימים האלה, זה העבודה עכשיו, זה בספירת העומר, זה נקרא הימים של תיקון המידות. אבל השורש של תיקון המידות בימים האלה, זה הנקודה הזאת לראות איפה אנחנו יכולים לתת לזולת, ויש בזה גם עשה טוב, אבל יש בזה גם סור מרע. מה זה הסור מרע? עכשיו, בימים האלה זה ימי דין. זה אומר שעכשיו יורדים הקפדות לעולם. כל אחד בימים האלה יהיה לו התעוררות להקפיד. זה לא משנה על מה, זה יורד הקפדות, זה נקרא שיורדות גבורות. הגבורות יורדות מלמעלה, ואז הם מגיעים אלינו, מגיעים לנפש שלנו, ופתאום האדם רואה שהוא מקפיד. זה לא משנה. זה יכול לאדם מקפיד על המשפחה, על החברים, על הידידים. אם במקרה הכל בסדר, הוא יקפיד על ראש הממשלה. אם גם ראש הממשלה עכשיו מתנהג בסדר, אז הוא יקפיד על אובמה. אם אובמה בסדר, אז לא, הוא כבר ימצא מישהו בכדור הארץ להקפיד עליו. עכשיו זה הכל הולך, וזה הניסיון של הקפדות. אז העבודה בזה, זה כל הזמן לבטל את ההקפדות. זה נקרא להמתיק את ההקפדות. אם זה מהמשפחה, מהחברים, אם זה יהודי, אז צריך להפוך את ההקפדות ללימוד זכות. מה זה להפוך ללימוד זכות? יכול להיות שההקפדה היא באה בגלל דבר נכון. הבן אדם עשה דבר לא בסדר. בסדר. הוא עשה דבר לא בסדר, אבל לא צריך להקפיד עליו. אולי צריך לרחם עליו שהוא מסכן, שהוא עשה דבר לא בסדר. תתפלל עליו, תאיר לו בנעימות, בנועם, באהבה, תאיר לו. גם אנחנו לא צדיקים הכי גדולים, גם אנחנו עושים הרבה טעויות והרבה שטויות. כל פעם שאדם רואה שהחבר שלו, שמישהו שהוא מכיר, עושה איזה טעות, אז הוא צריך עכשיו, לפני שהוא בא לדבר איתו, הוא צריך לזכור 5 טעויות שהוא עושה, שהוא עשה בעצמו ב-24 שעות האחרונות. אם אדם מתבונן, הוא ימצא 5 טעויות שהוא עשה. אז
אז זה נקרא להמתיק את הגבורות. להמתיק את הגבורות זה יורדות הקפדות לעולם, ואנחנו צריכים להפוך את ההקפדות האלה, ללימוד זכות. וזה תיקון מאוד גדול, כי אז זה הופך את כל הגבורות, לגבורות לקדושה. שיורד הקפדות, על האדם, והאדם מבטל אותה, מלמד הפוך, הופך את ההקפדה לרחמנות. אז על ידי זה הוא זוכה לקבל, הגבורה לא נאבדת לו, אלא הוא זוכה לקבל גבורות דקדושה. אז בשבט יהודה, זה היה תמיד, הם היו, זה נקרא השבט של הרחמים. שבט יהודה, זה היה שבט של הרחמים. הם היו ביישנים וכל הזמן היו מתבודדים. הרבנו אומר שכל משפחת דוד המלך, אז אנחנו שומעים על המלחמות, על כל מיני דברים בחיים של דוד המלך. הרבנו אומר שכל מישהו מצאצאי דוד המלך הוא כל הזמן היה הולך עם לב נשבר. זה שבט יהודה, שכל הזמן הולכים עם לב נשבר. ואז שאדם הולך עם לב נשבר, ואדם כל הזמן עובד על עצמו, שאת כל ההקפדות שיורדות עליו להפוך לרחמים, ברגע שצריך את זה לצד הקדושה, אז האדם מקבל את הגבורות הכי גדולות. הפוך, שאדם מרחם ומלמד זכות, אז ברגע שהוא יצטרך גבורות דקדושה, ואיפה שהוא יצטרך גבורות באמת, באותו רגע הוא יקבל את הגבורות הכי גדולות. לכן, כתוב בספרים הקדושים, שעם ישראל היה על ים סוף, זה בדיוק היה אתמול, אז שעם ישראל היה על ים סוף, והיה עת שרה מאוד גדולה, אז הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, תגיד לעם ישראל שיסו לתוך הים. אז זה היה פחד נורא, כי הים היה סוער מאוד. בטבע זה היה נראה להיכנס להתאבד לתוך הים. היו גלים סוערים. אז הראשון שקפץ היה נחשון בן עמינדב משבט יהודה. הוא היה הנשיא של שבט יהודה. אז כתוב בספרים הקדושים, למה נחשון בן עמינדב זכה לעשות את העבודה הזאת, להיכנס לתוך הים ולהרגיש, לפתוח כל כך בקדוש ברוך הוא, שזה גבורות דקדושה. אז כתוב בספרים הקדושים שמראה שהמשפחה הזאת כל הזמן עושים תשובה, כל הזמן יש להם לב נשבר, וכל הזמן הופכים את הגבורות, את ההקפדות, הם ממתיקים אותם. אז ברגע שאדם צריך גבורות דקדושה, פתאום הוא מקבל את הגבורות הכי גדולות, שאדם הולך בדרך הזאת. אז זה העבודה שלה, כל השנה צריך לעשות את העבודה הזאת, אבל בפרט בימי ספירת העומר. בימי ספירת העומר יש יורדים דינים לעולם, זה ידוע, שיורדים הרבה דינים לעולם, וצריך להמתיק את הדינים האלה, ואז אנחנו הופכים את זה לרחמים ולחסדים. זה העבודה של הימים האלה. אז במוצאי שבת האחרון, היום זה ליל רביעי, במוצאי שבת האחרון, אז היה שיחה בירושלים של הרב, והרב אמר, עכשיו אסור לנסוע לשום מקום, באותו לילה. הוא אמר, הוא דיבר שעתיים, וכמעט כל מה שהוא דיבר, זה רק הוא אמר, רק אסור לנסוע, אז אתמול הוא הסביר, הוא אמר, היו כאלה דינים ביום ראשון, שזה היה, זה נקרא קטנות דקטנות. זה קטנות דקטנות, זה שיא הדינים. אז הוא אמר, לא לנסוע לשום מקום. לא לנסוע, באותו לילה, אמר, לא לנסוע למירון, לא לנסוע לחברון, לא לנסוע לעמוקה, פחד פחדים. אבל לצערנו הרב, אבל בוודאי זה בהשגחה פרטית. אז היו כאלה שלא ידעו מזה, ונסעו ליוסף הצדיק, ואז קרה מה שקרה. זה היה כמה שעות, זה היה 4-5 שעות אחרי שהרב דיבר את זה. שאומר לו לנסוע לשום מקום. אז זה קרה מה שקרה. אבל בוודאי... מה? המשטרה הפלסטינאית הרגה את אחד מצדיקי הדור. כן, אחד מצדיקי הדור. אנחנו מכירים אותו טוב. אתמול הרב אמר שהיה לו נשמת משיח בן יוסף. וכשהאבונות מתגברים, אז יש בכל דור הדור כמה צדיקים שיש בהם נשמת משיח בן יוסף, זה כתוב בספרים הקדושים, ואם חס ושלום האבונות מתגברים, אז אחד הצדיקים האלה צריך איזה... מה? אז הוא מחפר על כל עם ישראל. אז אחד הצדיקים, שאני מכיר אותו אישית מאוד טוב, היה צדיק נורא מאוד, אז... והשם שלו זה בן יוסף, והברית מילה שלו היה אצל יוסף הצדיק, ושלשום הוא נהרג אצל יוסף הצדיק. אז הרב אמר אתמול בערב, שהיה משיח בן יוסף. אז היה צריך, אז צריך לדעת, הוא חיפר לנו בוודאי על אין סוף דברים,
והיה יהודי קדוש מאוד, אבל עכשיו אנחנו צריכים ללכת בדרך שלו, בדרך שלו שלא להקפיד על שום דבר. האדם הזה, אני מכיר אותו 10 שנים, אני בחיים שלי לא ראיתי אותו מקפיד על מישהו. לא מקפיד על מישהו, לא מקפיד על שום דבר. הוא לא חי, הוא 10 שנים, הוא לא חי בכלל בעולם הזה. הוא כאילו לא היה חי בעולם הזה. הם 6 נפשות, משפחה צעירה, 4 ילדים, וההורים ביחד זה 6, בדירה של 30 מטר, והם קיבלו על עצמם, הבעל והאישה, כשהתחתנו, הם קיבלו על עצמם לא לישון על מיטה, לישון על הרצפה. הם אמרו, אז אין לנו בית מקדש, אז אתמול האישה אמרה לי, האלמנה אמרה לי, כתוב שהאבלים צריכים לשנות מהישיבה ומהשכיבה. אז היא אמרה, אז עכשיו אני חייבת לשכב על מיטה, כי אני כבר בשנים האחרונות לא ישנתי אף פעם על מיטה. אני צריכה לשנות את זה, אני צריכה לישון על מיטה. אז העבודה שלנו בזה, זה לראות איך לא להקפיד. זה צריך לדעת שזה העבודה. ואז הבן אומר שעל ידי זה ממשיכים חסדים בעולם, ממשיכים השפעות בעולם, להמתיק את הגזרות ואת הדינים בכלליות ובפרטיות. אבל עכשיו הרבן אומר עוד נקודה. כשיודעים החסדים לעולם, צריך להכין דרך וכלים לקבל את החסדים בהדרגה. זה עוד עבודה. העבודה של הנתינה, של הצדקה, של ההתגברות על הכעסים, כל מה שדיברנו, זה ממשיך חסדים לעולם. אבל צריך עכשיו להכין כלים לקבל את החסדים בצמצום ובדרך הנכונה. כי האדם, שיורדים השפעות, האדם יכול להתבלבל מזה. צריך לעשות צמצום נכון, זה נקרא להכין כלים. אז הבן אומר שלהכין כלים זה על ידי יראה. כשאדם יש לו יראת שמיים, אז יש לו כלים לקבל את החסדים בדרך נכונה. ואיך זוכים ליראת שמיים? אז הוא אומר שיראת שמיים זה על ידי התגלות הרצון. מה זה נקרא התגלות הרצון? אז רבנו מסביר, רבנו אומר שהתגלות הרצון זה שהאדם יודע שהכל זה נעשה ברצונו של הקדוש ברוך הוא, שאין עוד מלבדו. זה נקרא התגלות הרצון. כמה שיותר מאיר בלב האדם הנקודה הזאת, שכל העולם וכל מאורעות העולם, מהגדול ביותר עד הקטן ביותר, זה הכל בהשגחה פרטית. וזה הכל זה, כך השם עושה וכך השם רוצה שזה יהיה. אז על ידי זה אדם, זה נקרא המושג שהבן אומר התגלות הרצון, ועל ידי זה אדם זוכה ליראת שמיים. איך זוכים לראות שהכל זה בהשגחה פרטית? אז דבר ראשון, הבן אומר שכנגד זה יש מה שנקרא החיות הרעות. החיות הרעות זה חכמי הטבע. מה זה חכמי הטבע? חכמי הטבע זה לאו דווקא פרופסור לביולוגיה, לאו דווקא. חכמי הטבע זה חכמים שמכסים את הכל בהסברים של טבע. בכל דבר שקורה הם מסבירים לך עכשיו איך זה קרה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא אפשר בשביל הבחירה, אז הוא אפשר להסביר כל דבר ודבר בדרך טבעית. איך עם ישראל חצה את ים סוף? אז יש חוקרים שמסבירים, משה רבנו הגיע לים סוף עם כמה מיליונים, אז איך הוא הצליח להעביר את כל המיליונים? זה הם מסכימים שהוא העביר אותם. כי יש כל מיני ראיות שהוא העביר את עם ישראל. אז איך משה רבנו יכל להעביר את עם ישראל בים סוף? הרי לפני שמשה הגיע למצרים הוא היה רואה, במדבר, התורה כתוב. ומשה רואה צאן יתרו אחר המדבר, הוא רואה במדבר. אז משה רבנו ישב על ים סוף, לפני שהוא בא לעם ישראל, הוא למד את כל השפל והגאות של ים סוף, והוא חיוול בדיוק להגיע לזמנים של שפל, בדיוק הוא ידע איפה עכשיו המים רדודים, אפשר לעבור. יש כאלה, זה נקרא חכמי הטבע, כל דבר הם מסבירים את זה בטבע. הם לא יכולים לקבל שמשה בא, נחשון לבין המידיו קפץ, משה נתן מכה על המים, ופשוט נעשו 12 שבילים. אז כי העבודה שלנו זה לראות, זה מה שרבנו אומר, זה נקרא התגלות הרצון ויראת שמיים. שאדם ידע שבאמת, גם אם זה דבר טבעי, שחוזר כל יום, ובין אם זה דבר שיוצא מגדר הטבע, זה לא, באמת זה לא משנה. הרמב"ן כותב בסוף פרשת בו, שהאדם צריך לדעת שכל המציאות כולה זה ניסים. אין מציאות שלא ניסים, באמת אין מציאות של טבע. מה זה טבע? טבע זה נס שכל הזמן חוזר בקביעות. הקדוש ברוך הוא רוצה, אז הוא מעמיד את החמה, הוא יכול לשנות ברגע אחד, הוא משנה את כל העולם כולו. עכשיו בחודשים האחרונים קצת ראינו את זה. והיגע בארץ ותירד,
אז הוא רק שלח איזה אצבע קטנה לאליעד החוף של יפן, אז הפך את כל יפן. אז העבודה שלנו זה לראות איך הכל זה מתנהג ברצונו של הקדוש ברוך הוא. זה ואין עוד מלבדו, בין אם זה בכלליות, בפרטיות, ובפרט שזוכים להעיר את זה בלב. כשאדם זוכה להעיר את זה בלב, אז הוא זוכה, זה עירת שמיים. עירת שמיים. אז רבנו אומר שעד כמה האדם יכול לזכות לעירת שמיים, שאדם ממש יעבור לו פתאום איזה יצרה לעשות משהו לא טוב, אז הוא ישר הוא יתבייש. הוא כל כך מרגיש קרבת השם, הוא יקבל כזאת בושה, שרק מהבושה הזאת, זה נקרא עירת שמיים. שאדם מתבייש, שאדם מרגיש את הקרבה, את ההשגחה של הקדוש ברוך הוא עליו בכזה בחינה, שרק רבנו אומר, אפילו שאדם לא עושה עבירה, רק הוא עושה דבר גשמי אפילו יתבייש. הוא יושב לאכול, הוא כבר מתבייש. זה כבר המעלה של צדיקים. אז איך זוכים להאיר את הרצון? איך זוכים לגלות את הרצון? הכוונה, איך זוכים לראות את ההשגחה הפרטית ואת המלכות של הקדוש ברוך הוא בכל דבר ודבר? אז רבנו אומר, יש כמה וכמה עצות, איך זוכים לזה? הדבר הראשון, רבנו מגלה לנו פה סוד, שהחגים, יש לנו שלושה רגלים, פסח, שבועות וסוכות. אז כל רגל ורגל זה נקרא התגלות הרצון. עצם העובדה שאנחנו שומרים את הרגל, בפסח אוכלים במצה, בשבועות, בעזרת השם, השם יזכה אותנו, נהיה ערים כל הלילה, נשתדל קצת ללמוד. עכשיו זה גם כן נקרא חג. ספירת העומר בין פסח לשבועות זה נקרא חול המועד ארוך. אז זה, יש גם בחינה של, בימים האלה יש בחינה של הערת פסח. בכל יום ויום יש 1:49 מליל הסדר. ככה זה מובא בספרים הקדושים. בליל הסדר עשינו איזשהו תיקון מסוים. היום, כל יום, אנחנו עושים 1:49 מהתיקון הזה. אז יש בחינת ליל הסדר כל יום בספירת העומר. אז הרבנו אומר שאדם מכבד את הרגל. מה זה מכבד את הרגל? שמח ברגל, משתדל לעשות את המצוות שלה, מה ששייך בכל חג וחג. אז בזה הוא זוכה, ברגלים זוכים לראות, לזכות להתגלות הרצון. שמעצם העובדה שאדם שומר את הרגלים ושמח ברגלים, ובחילה ושמחת בחגיך, על ידי זה האדם לאט לאט כל חג וחג, אדם מקבל עוד נקודה לראות את הקדוש ברוך הוא. פשוט אנחנו נשבים, בפסח אוכלים מצות, שבועות לומדים, עושים סעודה, על ידי זה מאיר בנו המלכות של השם. זה מאיר בתוך הלב שלנו מלכות של השם. זה דבר אחד. דבר נוסף, רבנו אומר, שכמה שאדם מגלה לפני הקדוש ברוך הוא יותר רצונות של להתקרב אליו, ולרצות ללמוד תורה, להיות קרוב לקדוש ברוך הוא, אז כפי הרצון של האדם להתקרב אל הקדוש ברוך הוא, כך הקדוש ברוך הוא מתגלה לאדם. וזה עצה שכל אחד יכול לקיים אותה. זה צריך להגיד כמה פעמים ביום, מדי פעם בפעם, האדם צריך להגיד לקדוש ברוך הוא בצורה הפשוטה ביותר, אני רוצה להתקרב אליך, אני רוצה להרגיש אותך, אני רוצה שתאיר לי בלב. אז כתוב שבמזמור אשר יושב ביתך, הידוע שהפסוק הכי חשוב, שכולם בכל הסידורים כתוב לכוון, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. מרימים כולנו, כולם מרימים את הידיים למעלה. אז המשביע לכל חי רצון. אז לכל אחד ואחד הוא נותן לפי הרצון שלו. אז צריך לכוון מה אנחנו רוצים. כשאדם אומר פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, אז צריך לכוון מה, באותו רגע, עכשיו הוא רוצה לתת לך משהו. אז אתה צריך לכוון, אתה צריך לכוון משהו. אז מה צריך לכוון ברצון הזה? אז אדם צריך לכוון שהוא רוצה להיות כל הזמן בדבקות עם הקדוש ברוך הוא. זה הרצון. הרצון שלנו זה כל הזמן להרגיש קשר וקרבה לקדוש ברוך הוא. אז זה לכוון בפותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. אז לכן, כמה פסוקים אחרי זה אומרים, ורצון יראה ויעשה. ואת שבתה משמע ויושב. שהרצון שלנו צריך להיות, זה, מה זה רצון יראה? זה אנחנו רוצים לראה אותו. רוצים להרגיש את הקשר, את הקרבה עם הקדוש ברוך הוא. אז זה צריך כמה פעמים ביום להזכיר לקדוש ברוך הוא, אולי הוא שכח מהפעם הקודמת, להגיד לו, אם במקרה שכחת, אני מודיע לך, אני מגלה לך, אני רוצה להתקרב אליך. אני רוצה להרגיש שקרוב אליך, אני רוצה להרגיש אותך. אז זה נקרא התעוררות הרצון מאיתנו. אז אומר רבנו, שאדם מגלה ומחזק בתוכו את הרצונות להתקרב לקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא מגלה את המלכות שלו אלינו. והוא שדבר, ככל שאדם יותר מתחזק ברצונות, ככה הוא יותר מרגיש קשר וקרבה עם הקדוש ברוך הוא.
זה הנקודה השנייה, זה העצה השנייה, איך זוכים להתגלות הרצון, להרגיש קרבה לקדוש ברוך הוא. והעצה השלישית, שהיא בעצם השורש של הכל, זה התפילה. התפילה, זה העבודה הכי גדולה, זה לכוון בתפילה. כשאדם עומד בתפילת 18, אדם עומד, אומר תהילים, אז זה העבודה של כל החיים. כל החיים אדם צריך כל פעם שהוא עומד בתפילה, אז קודם כל להרגיש שהוא עומד לפני הקדוש ברוך הוא, ולהשתדל לכוון על מה שהוא מוציא בפה, בפשטות. לכוון על המילים. אדם מותר לו, למשל בתפילת 18, מותר לו תוך כדי זה לחשוב, מה אני אומר בעצם? אנחנו כל יום, שלוש פעמים, מי שנוהג בזה, השלוש פעמים, זה מנהג יהודי מאוד קדום, שלוש פעמים ביום להתפלל. אז השלוש פעמים ביום אנחנו אומרים תפילת 18, אז לפעמים זה כבר הופך להיות כזה רצים, רצים על תפילת 18. אז איך עובדים על לכוון בתפילת 18? שאדם אומר את הברכות של 18, אז שיחשוב מה הוא בעצם אומר. אפשר לעצור לכמה שניות ולחשוב, רגע, מה אני אומר בעצם? מה התוכן של הברכה עכשיו שאני אומר? וכל פעם ללמוד עוד קצת את התוכן של הברכות, ובשעה שאומרים אותם לחשוב על זה. למשל, אנחנו אומרים, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. אז שאומרים את זה, או לפני זה, או אחרי זה, מיד לעצור רגע ולחשוב על זה, שאנחנו רואים כל התפילה עולה ומתקבלת בזכות אברהם, יצחק ויעקב. האבות הקדושים, הזכות שלהם, זה כל המפתח לקבלת התפילות, זה זכות האבות. אז לחשוב על הנקודה הזאת. עכשיו אני רק שאנחנו מזכירים, אברהם, יצחק ויעקב, אז זה כבר פותח פתח ושפע להתקבל, לקבלת התפילות. אז כשאנחנו חושבים על זה, כשאנחנו מתחילים ללמוד, כל פעם אדם צריך ללמוד עוד כמה נקודות בתפילה, ואחר כך שהוא בתוך כדי התפילה, להיזכר, להתבונן במה שהוא למד. עכשיו שאנחנו אומרים, בברכת האבות, אל עליון, גומל חסדים טובים, קונה הכל. אז למה אנחנו אומרים שם כל עליון? למה הסיבה ששם מזכירים עליון? אז עליון זה נקרא השפעה מהמקום הכי גבוה. כל עליון זה נקרא כתר. עכשיו ברגע שאנחנו אומרים כל עליון, גומל חסדים טובים, אנחנו ממשיכים עכשיו השפעות ממקום מאוד מאוד גבוה. אם אדם עכשיו חושב, אני עכשיו הולך להגיד, כל עליון גומל חסדים טובים, אז כשאדם אומר או מגיע לזה, אז יעצור רגע, שיחשוב, עכשיו ברגע אם אני מכוון, אני עכשיו ממשיך מההשפעות מהכתר, כי זה נקרא, כל עליון זה כתר. גומל חסדים טובים, משם אני ממשיך עכשיו חסדים טובים. ומה זה החסדים הטובים? קונה הכל. קונה הכל, אז יש בזה כמה פירושים. אז אחד הפירושים של קונה הכל זה מתקן את הכל. כל זה היסוד, והיסוד זה תאוות העולם הזה. גומל חסדים טובים, שאפשר עכשיו, אדם צריך לכוון, כל עליון גומל חסדים טובים, אני ממשיך מהכתר, אור רוחני שיבטל אצלי את כל התאוות. זה נקרא קונה הכל, מתקן את היסוד, מתקן את הכל. אז ככה אדם צריך ללמוד את המילים בפשטות של התפילה, וכל הזמן לכוון בזה. אז אין דבר יותר גבוה, אין דבר יותר גבוה מזה, להאיר בתוך האדם את המלכות של הקדוש ברוך הוא ואמונה. כשאדם מכוון, שאלו פעם את רבנו ארי הקדוש, איך הוא זכה לכל ההשגות, אז הוא אמר שתי סיבות שהוא זכה. הרי הקדוש היה בחינת משה רבנו בתורת הסוד, קיבל כאלה סודות, מלאכים, אליהו הנביא, נשמות של צדיקים, גילו לו כאלה סודות. אז שאלו אותו איך הוא זכה לזה. אז הוא אמר שתי סיבות. הסיבה הראשונה, הוא אמר, זה שהוא היה מכוון בברכות הנהנים. הוא היה אומר, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם שהכל נהיה בדברו, הוא היה מכוון בזה. מה הוא היה מכוון? שהכל המציאות נהיית בדבר השם. זה הכל, זה כוונה פשוטה, הוא לא ידע את כל הסודות. בגלל שהוא כיוון את הכוונה הפשוטה, אז משמיים גילו לו אחר כך את כל הסודות. אז הוא אמר, לכוון בברכות הנהנים, זה אי אפשר לשאר. זה דברים לכאורה פשוטים, אבל הדברים הפשוטים האלה, הם מתקנים את כל העולם. והם מתקנים את כל העולם. בכוונה אחת פשוטה, ואי אפשר לתאר מה שאדם עושה. אז זה הייתה הדבר הראשון. אחר כך הוא אמר שהיה עוד דבר, שהוא היה שמח, הוא היה עושה את המצוות בשמחה. היה מניח תפילין, אז הוא היה ככוח שמח, אני זוכה להניח תפילין. מה זה פשוט שבכלל בדור שלנו אדם זוכה להניח תפילין, באמת הוא היה צריך לעשות סעודת תודעה כל פעם, כל תפילין הוא צריך לעשות סעודת תודעה. אם הוא מניח רבנו תם הוא צריך לעשות שתי סעודות תודעה, כל יום. אז האדם זה לא פשוט.
זה כל דבר שאדם זוכה לעשות, אז הוא צריך להרגיש שהוא קיבל פה מתנה מאוד גדולה, ולשמוח בדבר הזה. אז רבנו אריה הקדוש אומר שמשתי הנקודות האלה הוא זכה לכל ההשגות, לכל ההשגות. אז זה נקרא לכוון בתפילות, אם זה בברכות. פעם רבי נתן שאל את רבנו, היה היום הפטירה של אביו, של רבי נתן, אז הוא שאל אותו, מה אני יכול לעשות, מה אני יכול לעשות לטובת נשמתו של האבא? אז רבנו אמר שכל היום הזה תכוון בברכת אשר יצר. זה אמר לו, זה התועלת הכי גדולה שאתה יכול לעשות לאבא שלך. אז אתה אומרים, באשר יצר, רופא כל בשר ומפליא לעשות, לכוון, רופא כל בשר, הקדוש ברוך הוא מרפא, הוא ממשיך רפואות בדרך פלאית, מפליא לעשות, זה הכל הרפואות, הוא ממשיך בדרך של פלא. אז כתוב בספרים שאם אדם מכוון באשר יצר, כל פעם הוא מכוון בברכת אשר יצר, אז בעזרת השם לא יכולה. זה מרפא אותו, גם אם צריכה חלילה ולא עליו איזה מחלה, זה שהוא מכוון באשר יצר, לא צריך איזה, לא, הוא לא צריך רופאים. אז לפני כמה חודשים מישהו שאל את הרב ברלנד, שאל אותו, אומר שכתוב, רבנו אמר לו ללכת לרופאים, אמר אבל מה אני אעשה, כן ללכת, לא ללכת. אז אמר לו, לא, אתה לא צריך ללכת, רק בתנאי אחד, שכל ברכה בתפילת 18 אתה מכוון 3 דקות, אתה אומר אותה 3 דקות. אז יש 19 ברכות, כפול 3 זה 57 דקות. אז כל מי שמתפלל, כל תפילת 18, 57 דקות, לא צריך ללכת לרופאים. אז על ידי זה, על ידי שאדם מכוון ועובד על זה, אז עומדים לתפילת 18, אדם מכוון עכשיו שיחשוב, ירגיש שעומד מול הקדוש ברוך הוא, שכינה מולו, כמו שמובא בספרים, וישתדל לכוון במילים פשוטות, בפשטות. כל פעם צריך לכוון עוד איזה דבר, עוד איזה נקודה, ללמוד קצת, והעיקר זה לעבוד על זה, לעבוד על הנקודה הזאת, ואז האדם זוכה, להרגיש את הקרבה לקדוש ברוך הוא. ורבנו אומר שאדם זוכה להרגיש את הקרבה לקדוש ברוך הוא, על ידי זה הוא זוכה ליראה, יראת שמיים, ויראת שמיים, אחד המדרגות השלמות של יראת שמיים, כמובן יש בזה הרבה מדרגות, אבל אחד המדרגות השלמות, שהאדם מרגיש כזה קרבה לקדוש ברוך הוא שהוא כבר מתבייש, הוא מתבייש מהקדוש ברוך הוא. אם הוא עושה איזה טעות, פתאום פה הוא כועס, פתאום פה נפל, מתנפל על איזה עוגת קצפת, אז הוא פתאום הוא מרגיש, הוא מתנפל, אבל הוא מרגיש בושה. אז הוא מתבייש בזה. אז זה נקרא שאדם זוכה להאיר את העירה בלב, ואז הוא עושה כלים לקבל את החסדים. אבל המלחמה שלנו, רבנו אומר שהמלחמה שלנו זה, זה נקרא עם המצח הנחש, מצח הנחש זה כל החוכמות של הטבע. חוכמות של הטבע זה לא המדעים, אלא חוכמות הטבע זה שכל פעם מסבירים את כל תופעה בדרך הטבע. כל דבר שקרה זה הכל, יש הסברים על פי הטבע. אין שום בעיה, יש, על כל דבר אפשר להסביר, לתרץ 1,100 תירוצים איך זה קרה על פי הטבע. ואנחנו צריכים לדעת שבאמת אין שום טבע. זה הכל ניסים, זה הכל ניסים, ועל ידי זה אדם שובר את כל כוחות הקליפה. כי את כוחות התאומה אנחנו שוברים על ידי הבחינה הזאת. רבנו אומר שהמלחמה של דוד וגוליאת, שרואים שדוד, שבא אליו עם רוגתקה, בא אליו עם אבן, עם חמישה אבנים, אז זוהר הקדוש אומר, מה זה היה החמישה אבנים האלה? ממה הם נעשו החמישה אבנים האלה? מקריאת שמה. זה הרוגתקה עצמה, זה החלק השישי, יש שישה תיבות בקריאת שמה, שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. אז כתוב בזוהר הקדוש שהחמישה אבנים עם הכלי שהרוגתקה שבא דוד המלך, זה היה חמש תיבות של קריאת שמה, שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. לכאורה מה זה קשור? אבל דוד המלך כל פעם שהוא אומר שמה ישראל הוא היה מאוד מכוון, היה מכוון את כל הכוונות של שמה ישראל. אז ברגע שהוא כיוון את זה, אז הוא זכה לכזה יראת שמיים, להרגיש כזה קרבה לקדוש ברוך הוא, שהוא לא פחד מגוליית. כי אז האדם מתעלה, כשאדם יש לו יראת שמיים, הוא מתעלה מעל הפחדים של העולם הזה. כל פחד שאדם מרגיש, פחדים מהעולם הזה, זה מעיד שעדיין חסר ביראת שמיים. כי בטבע, מצד הבריאה, אדם, לא צר, אדם יהודי, אין מקום שהוא יפחד משום דבר. רבנו אומר, האדם היהודי, מצד הבריאה שלו, אז כל העולם צריכים לפחד מהאדם היהודי, והאדם היהודי לא צריך לפחד משום דבר בעולם, רק מהקדוש ברוך הוא.
אז אם אנחנו מפחדים, אז רבנו אומר, אל תחשוב שזה דבר טבעי שאתה מפחד. זה לא דבר טבעי. הקדוש ברוך הוא גזר עכשיו גזרה על דבר מסוים להפחיד אותך. אז לכן אתה מפחד מזה. אז כדי לבטל את זה, זה על ידי היראה. זה התגלות הרצון שאדם מרגיש את המלכות של השם. אז כל המלחמה בין דוד לבין גוליית, זה, קודם כל זה הייתה מלחמה רוחנית. זה הייתה מלחמה רוחנית שגוליית היה חכם מאוד בבחינת חוכמות הטבע, הכל הוא תלה בטבע, הכל הוא תלה בגבורה שלו, בכוח שלו, היה עושה הרבה תרגילים, אז הוא אמר אני גיבור. אז כשהוא ראה את דוד בא אליו עם רוגטקה, אז הוא שאל אותו מה זה, אני כלב? אז אמר לו כן, אתה באמת כלב, כל השורש שלך זה קליפת הכלב, יש קליפה, יש כוח בתאומה, שזה קליפה, קליפת הכלב. אז גוליית הוא היה שורש של חכמי הטבע, ודוד היה שורש האמונה. וברגע שאדם הולך עם הנקודה של האמונה, אז הוא מכניע את כל האויבים. צריך לדעת, כל האויבים מתבטלים מהנקודה הזאת, שאדם מרגיש את הקשר ואת הקרבה לקדוש ברוך הוא. הזכרנו את זה לפני פסח, שבעם ישראל, במצרים, באמת היו צריכים כבר לצאת. היו סיבות רוחניות שהיו צריכים לצאת, אבל לא הגיע הזמן סוף הגלות. באמת היה להם עוד כמה שנים להיות בגלות. באמת היה להם עוד כמה שנים. אז הזוהר הקדוש אומר, איך דילגו על השנים האלה? הקדוש ברוך הוא נתן מצווה לקשור את הכבש שיהיה לקורבן פסח בארבעה ימים לפני ששחטו אותו. שזה נקרא שבת הגדול. זה היה יום שבת, ביום שבת, ביוד בניסן, קשרו את הכבש למיטה. אז אומר הזוהר הקדוש, מה הסיבה שהם היו צריכים לקשור את הכבש למיטה? מכיוון שהכבש זה היה עבודה זרה של המצרים. וברגע שהמצרים ראו את זה, אז הם התעוררו בכזה זעם וכעס על עם ישראל. המדרש אומר שהם באו להרוג את עם ישראל על זה. זה הם לא היו מוכנים, לא אכפת להם שאפילו הקדוש ברוך הוא ירוג אותם. כזה דבר להרוג את הכבש שלנו. והיה שזה עוד סיבות, כי הם ידעו שבתת וב בניסן, לפי חשבון המזלות והכוכבים והעבודה זרה שפרו ידע, אז בתת וב בניסן יש כזה דבר שנקרא מזל תלה בשמיים, והוא צריך להעיר, הוא מאיר בתת וב בניסן. זה באמת כך, הוא באמת מאיר בתת וב בניסן, והקדוש ברוך הוא שינה את התוואים, בתת וב בניסן אכלו את הכבשים. במקום שהוא יעזור למצרים, אכלו את הכבשים. אבל ביוד בניסן, שקשרו את הכבש, היה פחד נורא. עם ישראל היה לו ניסיון של פחד עצום מהמצרים. היו צריכים להתגבר מאוד על הפחד, לשמוע בקול משה, שציווה עליהם לקשור את הכבשים למיטה. אז אומר הזוהר הקדוש, שבזכות זה שהם בטחו בקדוש ברוך הוא, והם שמעו בקול משה, שאמר להם לקשור את הכבשים, ארבעה ימים האלה שהיה להם ניסיון של הפחד, זה המתיק את כל השנים שהיו חסרים לגלות. זה דילג, זה גרם שאפשר לדלג על כל השנים שהיה חסר לגלות. הארבעה הימים האלה. אז שאדם מתגבר על הפחדים, אדם מפחד, אבל הוא מתגבר על הפחדים במלחמה של אמונה. אז על ידי זה הוא זוכה, קודם כל הוא זוכה להמתיק דינים למעלה, וגם הוא זוכה להרגיש יראת שמיים. אז זה היה, אז ככה הכניע דוד את גוליית. כי דוד לא הכניע את גוליית במלחמה טבעית. האבן כבר טסה לבד להרוג את גוליית. אלא ההכנעה של גוליית היה מכוח האמונה של דוד המלך. לכן הזוהר הקדוש אומר שהחלוקי אבנים זה היו התיבות, זה היה שמע ישראל השם אלוקנו השם אחד. זה היה הבחינה. ואיך, למה דוד וגוליית, מאיפה זה הגיע שדוד וגוליית עכשיו מתמודדים בכזאת מלחמה, שזה שורש ההסתרה והטבע, ודוד זה שורש הקדושה, זה הכל לא התחיל מהם בעצם. הסיפור של דוד וגוליית בעצם מתחיל מסבתא שלהם. מהסבתא של דוד וסבתא של גוליית. הסבתא של דוד זה רות, וסבתא של גוליית זה אורפה, והם היו שתי אחיות, רות ואורפה הם היו שתי אחיות, והם רצו ביחד להתגייר ולבוא לארץ ישראל. רות ואורפה רצו לבוא ביחד לארץ ישראל, ואז הגיעו עד לכניסה לארץ ישראל. זה היה ליד ים המלח, יחד עם נעמי. אז הכניסה לארץ ישראל, רות ואורפה היו יחד עם נעמי, ונעמי אמרה להם, בנותיי, למה לכם לבוא איתי? יהיה לכם קשה, אתם רוצות להתגייר, אתם רוצות לחזור בתשובה, יעבור עליכם צמצומים, עליות, ירידות. אז היה הכניסה לקדושה. רות ואורפה היו שתיהם ביחד בכניסה לקדושה,
ורות דווקא בנעמי, אז, אבל נעמי הרחיקה אותם, היא אמרה להם, היא הזהירה אותם, היא אמרה להם, תדעו לכם, אל תחשבו, זה לא אורות, זה לא עכשיו ש... שעכשיו יהיה פה, אתם מקבלות גן עדן, תדעו לכם, יתעברו הרבה קשיים, הרבה התמודדויות, עוני, צמצומים, ירידות, עליות. נעמי הזהירה אותם, אז רות אמרה לנעמי, באשר תלכי אלך, עמך עמי, דרכך דרכי, באשר תמותי אמות, אני לא יודע, אני לא עוזבת אותך. רות זה הנשמות שאומרות לצדיק, אנחנו לא עוזבים אותך, לא משנה מה יהיה, עליות, ירידות, תרסק אותנו, לא יודע מה שיהיה, אנחנו דבקים בך. אבל אורפה ששמעה את זה, אז אורפה אמרה לו, עד כדי כך, לא, זה לא חשבתי, וחזרה אחורנית. אז אומרת הגמרא במסכת סוטה, שבאותו לילה, שאורפה חזרה, אז הגמרא אומרת שבאו עליה 100 פלישתים וכלב. 100 פלישתים וכלב, הכוונה שכבר היא נפלה לגמרי לקליפת הכלב, והולידה את גוליאת, ורות, שדווקא בנעמי, הולידה את דוד המלך ואת מלך המשיח. היא זכתה להיות הסבתא, שהיא נקראת אמא דמלכות. האורפה נקראת אמא דקליפה, ככה הזוהר הקדוש אומר, ורות נקראת אמא דמלכות. שהבירור הזה, הבירור הזה נעשה, הבירור של רות ואורפה הוא שורש לנקודה הזאת, שאדם רואה שמתגברים הקשיים, שהוא רוצה להידבק בקדושה, שזה נקרא הכניסה לארץ ישראל. כי כל הניסיון הזה, במעשה זה היה בכניסה לארץ ישראל. הכניסה לארץ ישראל זה כניסה למדרגת קדושה תמיד יותר גבוהה. אז תמיד שאדם מתקרב יותר לצדיק, יותר מתקרב, מתחילים להתגבר עליו ניסיונות. אבל האדם צריך להגיד לצדיק, לא אכפת לי שום דבר. הדרך שלך זה הדרך שלי, מה שיעבור, מה שאתה רוצה שיעבור עליי, יעבור עליי. אין לי דרך אחרת. אני אדבק בך לגמרי. אז ברגע שאדם זוכה שיהיה לו את הנקודה הזאת, אז הוא יכול להוליד את המשיח. זה ככה רות זכתה להוליד את מלך המשיח. ומצד שני, שאדם מפחד ונבעל, אז אנחנו לא הורפה, ברוך השם, רק יש בכל אחד מאיתנו נקודת הורפה, אבל ברגע שאדם חלילה מתרחק, אז ישר דבר ראשון נופל לתאווה הידועה, ומהתאווה הידועה הוא נופל לכל חוכמות הטבע. שמהתאווה הידועה יש את ההסתרה. אז כדי כל זה, להתגבר על כל הבחינה הזאת של הורפה, זה שלא יהיה דבקות בקליפת הכלב, אז כל זה, זה להידבק בדרך של הצדיק. אז הצדיק יגיד לך, אבל אני אעביר אותך ומאיימים עליך, ואתה מרגיש את זה, אתה מרגיש את כל זה, תגיד, לא אכפת לי. זה לא משנה לי שום דבר. כל העולם הזה זה 70 שנה או 80 שנה, עם בגבורות 80 שנה, נזכה 120 שנה, הכל זה צ'יק צ'אק עובר, הכל עובר, רק להיות דבקים בצדיק ונזכה לו להיות המשיח.